יש סיפור שמופיע בספר נחמיה, שעולים אנשים לארץ ישראל, מגיע ראש השנה, הם זוכרים את החטאים שלהם, מתחילים לבכות. ואז עזרא ונחמיה שולחים את הלוויים, אומרים להם, די, תפסיקו לבכות. לכו, אכלו משמנים, שתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו. למה הם צריכים לשמוח? כי חדוות השם עם עוזכם. שואלים, הרי ראש השנה זה יום דין, אז זה לכאורה בסדר שהם בוכים. והתשובה היא, חדוות השם, השם, יש לו שמחה כשהוא רואה אותם. שמחה, הוא כל כך אוהב אותם. אולי זאת הסיבה שבגללי החכמים תקנו לומר ביום השני של ראש השנה את ההפטרה של מרחוק השם נראה לי, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. זה המילים שאומר הבא, העולה לתורה, העולה להפטרה, אבל אלה המילים שאמר ירמיהו הנביא, ואלה המילים שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, שהוא אוהב אותנו אהבת עולם, זה מה שמתגלה בראש השנה, שהשם אוהב אותנו אהבת עולם, איך לא נרקוד, איך לא נשמח, איך לא נשיב לו אהבת עולם, ובאמת אנחנו משיבים לו. אתם יודעים שקודם תקיעת שופר, בכל העדות אומרים, למנצח לבני כוח מזמור, כל העמים, תקעו כף, תמחו כפיים, הריעו להשם בכל רינה, תקעו זה תקיעה, הריעו זה תרועה, כי השם עליון נורא, מלך גדול על כל הארץ, על זה כל העמים צריכים למחוא כפיים לקדוש ברוך הוא, מרוב התלהבות. כשאנחנו קולטים כמה הוא אוהב אותנו, אנחנו מוחאים לו כפיים, אנחנו שרים לו. זה התקיעה, זה השברים, זה התרועה. אנחנו הופכים את התרועה של היבבה לתרועה של שירה להשם יתברך. כשאנחנו רואים כמה אהבה הוא אוהב אותנו, אתם יודעים הרי שביום הזה הוא החיה אותנו. ביום, זה היום שבו נאמר, ויפח באפיו נשמת חיים. ויהי האדם הנפש חיה, זה היום שהשם משקיע בנו חיות. ככה, כמו שנופחים בשופר. אז הוא נפח בנו נשמת חיים, ונהיינו חיים ומחיים את הכל. ככה השם, אנחנו ביום הזה אומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, תמשיך לנו חיים, תמשיך לנו אהבה, תמשיך לנו הערה, תמשיך לנו גאולה, ואנחנו נשתדל לשיר לך שיר חדש. אמן ואמן.